שלום לכולם, אני גלעד שוהם, ולכבוד השנה החדשה רציתי להראות לכם איזושהי אוטומציה שרץ אצלי בבית כבר בערך שנתיים, ובעצם יודעת להכריז לפני כל שבת וחג כל מיני דברים חשובים. רץ ברמקולים שמפוזרים ברחבי הבית, כמו זה שנמצא פה מעליי, רמקולים של גוגל. אז בואו נראה איך זה עובד. חג יום שלישי, ראש השנה 5782. החג ייכנס בעוד כ-10 דקות. לא לשקול. לחוות אור במקרר, לפתוח את המנעול החכם, להעביר את המחם למצב שבת, לסדר את הפלטה, שעוני שבת למזגנים. החג יוצא בשעה 19:32. תודה לאשתי היקרה על האוכל הטעים. חג שמח. אז שתהיה לכולכם שנה טובה וחג שמח, וכמובן תודה לאשתי על האוכל הטעים. נתראה בפעם הבאה.